שיש כזה ארגון שאומר, לא משנה מה דעתך, קודם בוא נשמע אותך, וזה ברוך השם שיש כזה דבר בארץ. עכשיו לגבי הנושא, דבר ראשון, אני בכלל נגד שום אוטונומיה כלשהי לערבים בארץ, בגלל שזה הארץ שלנו, וגם זה הבסיס לצדק הראשוני. אוקיי, אתה מאמין שהמקום הזה שלך יתהפך העולם, אתה צריך, כדאי לך להכיר בזה שהם חושבים אחרת. ווואלה, מה שלא תעשה הם חושבים אחרת. עכשיו השאלה היא מה אתה עושה עם זה. אתה אומר, אצבע בעין, אתם חושבים אחרת, אני אראה לכם שדווקא אני צודק. אם תעשה ככה, אז בוודאי שזה יזמין עליו. וזו הסיבה לדעתי, אם ממצוא את הגלים היה נראה אחרת, אולי גם אני הייתי בעד זה שהוא יעבור בירושלים. אם זה היה יותר בהידברות, יותר בהסברת פנים. Are you guys on birthright? Yeah. How is it? It's amazing. Bruce? Yeah. Bruce? מה היית אומר לראש הממשלה ושר הביטחון החדש? אתה פחדן! במשפט. אוקיי, get some balls! מה שאני מתכוון, תקבלו ביצים, אחי, ותתחילו איפה שצריך לעשות, לעשות. לא לפחד מלגיטימציה בינלאומית, לעשות, לשבור להם, לקסח, להיכנס עם טנק, קבל מה זה ימני, להיכנס עם טנק לרוב המוסלמים, זה הדרך היחידה. הערבים לא יעשו איתנו שלום בחיים, ובגלל זה צריך לסיים עם זה. הפכו אותנו לרוצחים, ואנחנו לא, אבל זה מטריף. הם עושים לנו פיגועים כל דקה, אז יאללה, בוא נחזיר. I appreciate you coming from Chutz La'aretz to say hello to Jerusalem. Thank you.
have, like, that autumn of Jerusalem would be ours. And it's not like against the Arabs, it's like for peace. This is how we believe peace should be. But, like, there are a lot of idiots who are getting that if bad things against the Arabs. It's not like we hate the Arabs, it's just very complex. אחרון, חבר הכנסת שלנו בצלאל סמוטריץ', בבקשה.
מקטרגים ומכפישים שדיברו על איזה התבהמות והתלהמות, ומי שנמצא כאן ורואה את השמחה ואת העוצמות ואת האמונה ואת התקווה, כמה אהבה יש במצעד הגדול הזה, אהבה לעם ישראל, אהבה לארץ ישראל, אהבה לירושלים, עיר הקודש, כמה טהרה, כמה קדושה, כמה אופטימיות שואבים מהמקום הזה, כמה אמונה בעם הנפלא שלנו ובביטחון המוחלט, ביכולת שלו להמשיך ולצעוד אל הגשמת הייעוד הגדול ממעלת ירושלים אל ההמשך הגדול כאן, קרוב אלינו, של בית המקדש. עם ישראל חי, כולנו חיים. תודה, תודה וחג שמח. נפשנו